somewhere in the Mediterranean. Peace, love, and good music. The voice of peace is your voice, 24 hours a day. 5 קילומטרים מול חוף זה של תל אביב-יפו עגנה במשך 20 שנה ספינת השידור כל השלום של אייבי נתן ושידרה מסרים של שלום, דו-קיום ואהבה. Peace is the word, and the voice of peace is the station, 24 hours a day. For 20 years, A.B. Nathan's radio broadcasting ship, The Voice of Peace, anchored 5 kilometers off the coast of Tel Aviv-Yafo, conveying messages of peace, coexistence and love. במלאת לאייבי נתן 80 שנה, החליטה עיריית תל אביב-יפו להקים לכבודו לוח לציון פועלו ותרומתו לזולת בארץ ובעולם. To celebrate A.B. Nathan's 80th birthday, the municipality of Tel Aviv-Yafo decided to create a plaque in his honor, marking his contribution to his fellow human beings in Israel and abroad. בכל ערב הושמעה פנייתו של A.B. למאזינים. Every evening, A.B.'s message was broadcast to the listeners. כאן כל השלום. עם שקיעת החמה, תחנת כל השלום תפסיק את שידוריה למשך 30 שניות לזכר קורבנות האלימות באזורנו ובעולם כולו. You're listening to the Voice of Peace, broadcasting from somewhere in the Mediterranean. And right now, as the sun sets, the Voice of Peace will shut down its transmission for a period of 30 seconds in memory of all the victims of violence in this region and all over our planet. We hope that you will all join us in a moment of prayer. אייבי נתן עלה לישראל מהודו בגיל צעיר והשתתף כטייס קרב במלחמת העצמאות. בשנות ה-50 היה טייס באל על, ובתחילת שנות ה-60 הקים במרכז תל אביב את מסעדת קליפורניה, שהייתה מרכז לבוהמה התל אביבית. ב-1965 התמודד בבחירות לכנסת והבטיח שיטוס למצרים עם מסר של שלום. ב-28 בפברואר 1966 הדהים את הציבור ומימש את הבטחתו. ב-1967 הגה אייבי את הרעיון להקים את כל השלום. ב-1 ליולי ישבתי בניקוסיה, התחלתי לשמוע את תחנת הרדיו מקהיר, מדמשק, איך אז הם צעקו על מלחמה. כשעברתי לכל ישראל שמעתי את הדברים, ציטטו את הדברים מה שהערבים אמרו, וראיתי מצד אחד כולם מוכנים לקום וכמו שאמרו אדרוב, אדבח. כן, בארץ איזה פחד. ואז חשבתי מה אפשר לעשות כדי קצת להרגיע את הרוחות, איך אפשר להגיע לכל האנשים האלה, איך אפשר להזהיר אותם מה יהיה במלחמות, זה כל כך חבל. וחשבתי, היה לי תחנת רדיו, עוד ב-67, ראשון ליולי, אני זוכר במלון שלי והסתכלתי על הים, ואמרתי, היה לי תחנת רדיו, בקפריסין אי אפשר, בישראל אי אפשר, אולי באמצע הים על ספינה, חוץ במים הטריטוריאליים, ונקרא לזה כל השלום, ונדבר עם אנשים.